אז מה, נקטין לך את הגיל. זה חמוד. לא, אבל... נקטין לך את הגיל. תשאיר את הטלפון שלו, לא, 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 שיבוא איתה לפה, אני אראה אותו, אני רוצה לראות אותו קודם. מי זה, מה? בטי בר. בר. חנה, אל תעודי, אבל... ביי ביי, להתראות. ביי, להתראות. איזה קולט רדארים יש לי, אני...